כאן לידכם, ברדיו רומניה הבינלאומי, נמצא רדיו פריזסקו. <מת> רומניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. <מת> ראשת ממשלת רומניה וריקה דנצ'ילה פרשה אתמול את ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, שהיה אורח מיוחד בפסגה ארבע ארצות בולגריה, רומניה, יוון וסרביה, שהתקיימה ב... ורנה שבבולגריה. ראש ממשלת ישראל הביע רצון לבקר ברומניה ודיבר על התכנון מחדש של המפגש המשותף בין שתי הממשלות. שני הבקידים הסכימו לקיים הפורום כלכלי עם חלק שמוקדש לקשרים ישירים בין אנשי עסקים משתי המדינות. ויוריקה דנצ'ילאי הציגה לעמיתה הישראלי את השינויים החוקיים בתחום השותפות הציבורית פרטית, אשר הגבירו את האטרקטיביות של סביבת ההשקעות הרומנית.

יורשת הממשלה הרומנית שוב הביעה התעניינות בחיזוק והעמקת היחסים עם ישראל בתחום שיתוף הפעולה האסטרטגי של הביטחון הקיברנטי ושל האנרגיה, של הרפואה, מחקר וחדשנות. שני ראשי הממשלות מרוצים מהתקדמות המשא ומתן לקראת חתימת הסכם השותפות בין רומניה לישראל בתחום הטכנולוגיות החדשות. הודגשה החשיבות של חיזוק היחסים. בתחומים כמו בריאות, תיירות וחינוך. נושאי השיחה האחרים היו דרכי שיתוף פעולה גם לאור נשיאותה העתידית של רומניה במועצת האיחוד האירופי, החל מינואר 2019. הובלטו uh, תפקידה של הקהילה של יוצאי רומניה בישראל בפניית מדינת ישראל המודרנית ותרומתה לחיזוק היחסים בין שתי המדינות. ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו אמר במהלך ראיון שהעניק לערוץ המסחרי אנטנה 3 שהוא ממתין ליום שבו רומניה לצד מדינות אחרות תעביר את שגרירותה מתל אביב לירושלים. כאשר נשאל לגבי ההסהרה הפוליטית ברומניה בעקבות שיחות על מעבר השגרירות לירושלים, נתניהו ענה שיש לו כבר מספיק פוליטיקה בישראל ולא רוצה להתערב בפוליטיקה המקומית ברומניה. הוא ציין שפגש חברות ענקית בכל המנהיגים שעמם הוא שוחח. כמובן שרוצים שכל השגרירויות יועברו לירושלים. הנשיא טראמפ עשה הצהרה היסטורית, ולמעשה הכיר במציאות שירושלים היא בירת ישראל, הייתה הבירה שלנו כבר 3,000 שנה, מזמן מלך דוד, אלף שנים לפני הספירה, הזכיר נתניחו, תוך הבעת תקווה שמספר מדינות אחרות יחליטו להעביר את שגרירויותיהן גם כן. זה עניין של זמן, אך זה יקרה. כאשר ממשלת רומניה תחליט להעביר את שגרירותה לירושלים ותכיר בירושלים כבירתה של ישראל, נהיה שם עם השטיח האדום, עוד אמר נתניהו. המדינה הרומנית היא חברה גדולה של ישראל ושיתוף הפעולה עם רומניה היא במגמת עלייה, אמר ראש ממשלת ישראל בריאיון עם אנטנה טרי. לפיו רמות השותפות בין שתי המדינות משתקף בעומק הקשרים. המשקיעים מישראל השקיעו ברומניה קודם כל מכיוון שחשבו שאין עסקאות טובות, אך אני חושב שזה משקף אהדה מסוימת. יש לנו שיתוף פעולה בתחומי הביטחון, הלחימה נגד הטרור. בזירה הדיפלומטית לעיתים רבות רומניה מתמקמת לצידה של ישראל ואנו מעריכים זאת. אנו יודעים להכיר מחברינו חברינו ומעריכים שהמדינה הרומנית היא חברה הגדולה שלנו, אמר נתניהו. כשהתבקש לתת ציון הערכה ליחסים בין רומניה לישראל כעת, אמר בנימין נתניהו, שזה מתקרב מקסימום אפשרי. הדברים נמצאים במסלול עולה, בזכות אהדה לאומית, אינטרסים משותפים, ערכים משותפים, עוד הוסיף נתניהו. בתל אביב יתקיים ביום חמישי נשף חגיגי מאה עבור מאה שנה שאורגן על ידי משרד הרומנים. בתפוצות בשיתוף עם שגרירות רומניה והמכון הרומני לתרבות. עשרה רומנים שהוכיחו פעילות מיוחדת מקדמי הערכים והזהות הרומנים קיבלו פרסים שהוענקו כאות הוקרה והערכה של רומניה עבור תרומתם לתדמיתה של רומניה בעולם. כמו כן, שני נציגים של קהילת יוצאי רומניה קיבלו פרסים מיוחדים. לקשרים בין שתי המדינות שלנו, בסיס חזק והקהילה של יוצאי רומניה בישראל מוערכת ב... במיוחד במעורבותה בפרויקטים שמטרתם שימור וקידום הזהות הרומנית מצד אחד, ומהצד השני, תרומה חברתית, תרבותית, כלכלית, למדינה שבה הם התיישבו. אנחנו מדברים על אנשים יוצאי דופן שפועלים בתחומים מגוונים, שלא שכחו את רומניה ומכבדים אותה בכל מקום שבו הם נמצאים. אני מודה לרומנים בישראל ומבטיחה להם שיש... יש להם שותף במשרד שלנו, הדגישה השרה נטליה אלנה אינטוטרו. היא אמרה לכתבנו דרגו צ'וקרלן באותו יום שבו נחגגו 90 שנה לרדיו הרומני <אח> היה רגע יקר <אח> לנשמה, <אח> רגע מרגש מאוד, להיות יחד ביום בעל משמעות עבור רומניה, עבור הרדיו ברומניה, כאן בישראל. אני יכולה לומר שחגגנו את 90 השנים הללו יחד. בגלל של 100 ל-100 שנה לצד יוצאי רומניה בישראל במלאת 70 שנה להקמת מדינת ישראל. 70 שנות יחסים דו צדדים בין ישראל לרומניה, יחסים מצוינים. בין האישים שקיבלו פרסים נמצא הקונסול של הכבוד של רומניה, הרמן ברקוביץ', שהוא גם רופא האישי של משפחת ראש הממשלה בנימין נתניהו, מר ברקוביץ', שדיבר עם כתבינו דרגוס שוקרלן. שמחתי <מח> מאוד <מח> כי הייתי בין עשרת הזוכים של רומנים בתפוצות ואני מאוד שמח לעשות הכל כדי להגשים הפגישות הללו בין ישראל ורומניה ולחזק את הקשרים. אני מאוד שמח. עכשיו אני רוצה להגיד דבר שעבורנו היהודים הרומנים בישראל מאוד מרגיז. כבר שנתיים שאין שגריר רומניה בישראל. אנחנו לא יכולים לשער את זה כאשר היחסים הבילטרליים רצופים כבר 70 שנה בין ישראל לרומניה. תעשו הכל כדי לשלוח שגריר רומני חדש. אני רוצה להגיד זאת בשמם של הרבה חברים רומנים ישראלים, אך אני מכיר הרבה אנשי פוליטיקה. בישראל שמורגזים מזה שהם שגריר. ישראל היא חברתה של אומניה. לפני כן, שרת נטליה אינטוטרו נפגשה עם נציגים מהכנסת ושל הוועדה לאיתור והחסרת הרכוש לניצולי השואה. היא שוחחה עם אברהם נגויסה, יושב ראש הוועדה לקליטת העלייה, על האפשרות של הסבה מקצועית של רומנים שרוצים לחזור למולדתם מהפזורה, והצד הישראלי הציע לחלוק עם הרומנים מהניסיון הישראלי. בשיחות עם קולט אביטל, נשיאה של ועדת האיתור והחזר הרכוש לניצולי השואה, הועלו דיונים על דרכים שבהן המדינה הרומנית יכולה לתמוך בקהילה הישראלית ברומניה, וגם דרכים שישראל יכולה לתמוך טוב יותר בקהילה של הרומנים. השרה אינטוטרו דיברה עם יוסף יונה, יושב ראש קבוצת החברות ישראל-רומניה שבכנסת, על חשיבות חיזוק היחסים עם הרומנים בישראל. התרבות והמסורות הדרך תמיכה בתקשורת בשפה הרומנית וגם כן תמיכה בהקמת אגודות וארגונים.